תודה גברתי. אולי סמלי שהכנסת הזו, שאפשר לומר לא הצטיינה בממלכתיות יתרה, הייתי אומר, תסיים בהצעה לסדר האחרונה, שהיא מצדיעה דווקא כן, אולי בממלכתיות, לאחרון, או אחד מאחרון לוחמי, מאחרוני הלוחמים במרד גטו ורשה. היום פורסם שישנו עוד אחד שלקח חלק ועדיין בחיים, ייבדל לחיים ארוכים, אבל שווה כן להעלות פה את זכרו של שמחה רותם, קז'יק, שנולד ב-1924 בוורשה, שהצטרף לנוער הציוני כשהיה בגיל 12, וכמובן עם פרוץ מלחמת העולם השנייה ב-1939, איבד את אחיו וחמישה בני משפחה נוספים, וכשחזר לגטו ורשה הצטרף לארגון היהודי הלוחם אייל, שלקח חלק במהלך גטו ורשה והיה הקשר בין הבונקרים. בסופו של דבר הצליח לשרוד את מלחמת העולם השנייה, עלה לארץ, הצטרף להגנה ואף לחם במלחמת העצמאות. אני חושב מספר סיפורו את סיפורם של הרבה מאוד מעולי אותה תקופה ומתקומת ארץ ישראל. אבל מתוך זה אני חושב שאנחנו צריכים ללמוד איזשהו לקח שמאוד מאוד חשוב שנזכור אותו. ואפילו בפרעות קודמות שעליהם כתב ביאליק ב-1903 את בעיר ההרגה, מוזכר גם תיאור מזעזע של הפוגרום, שאתה קורא אותו ואתה אומר זה מתאים גם לתיאור מה שקרה עשרות שנים אחר כך. והיהודים לצערי חוו פעם אחר פעם את הפוגרומים האלה, אבל לא זכרו ולא לימדו אותם. וכשמתאר בעיר ההרגה ביאליק, הוא כותב: קום לך לך אל עיר ההרגה, ובאת אל החצרות, ובעיניך תראה ובידך תמשש על הגדרות ועל העצים ועל האבנים ועל גבי טיח הכתלים את הדם הקרוש ואת המוח הנקשה של החללים, וברבבות חיצי זהב יפלח השמש כבדך, ושבע קרניים מכל רסיס זכוכית תשמחנה לעדך, כי קרא אדוני לאביב ולטבח גם יחד, השמש זרחה, השיטה פרחה, והשוחט שחט. וברחת ובאת אל החצר, וחצר גל בו, על הגל הזה נרפו שניים, יהודי וכלבו, קרדום אחד עורפם, אל אשפה אחת הוטלו, ובערב דם שניהם יחטטו חזירים ויתגוללו. מחר ירד גשם, וסחפו אל אחד נחלי הקטות, הבתות, ולא יצעק עוד אדם מן השפחים והשפטות, כי בתהום רבה יובד או ישק נעצוץ לרוויה, והכל יהיה כעין, והכל ישוב כלא היה. אני חושב שבמשפט הזה, מתוך בעיר ההרגה, והכל יהיה כעין, והכל ישוב כלא היה, שנאמר על אותם פרעות בקישינב, אנחנו צריכים ללמוד גם את הלקח, עכשיו, דווקא עכשיו שאנחנו זוכרים, והלך לעולמו אחד מאחרוני הלוחמים בגטו ורשה, שלא הכל יהיה כעין, ושלא ישוב כלא היה, כי אנחנו צריכים לזכור ולהנחיל דווקא לדור שלא זכה להכיר את אותם לוחמים ואת אותם ניצולים, אני מסיים גברתי, את אותם ניצולים. ופה אני חושב האתגר הגדול של מערכת החינוך, שלצערי בעניין הזה לוקה בחסר, ואולי זה אחד האתגרים שעכשיו אנחנו מסיימים את הכנסת ה-20, נניח לפתחה של הכנסת ה-21. יהי זכרו ברוך. תודה, תודה רבה.